טוב, זהו חברים. טוב, אז עכשיו אני הולכת לעשות לכם את ההגרלה. אז בואו נתחיל. ואני רגע רוצה להגיד שיש 2 זוכים, וגם זה לא נותן לי לעשות את הסרטון של כל ההגרלה. אז אני אעצור באמצע ואגיד לכם מי הזוכות. אז עכשיו בואו נתחיל. ואני מצטערת לכל מי שלא זכה, אבל אולי אתם תזכו גם בהגרלה הבאה שאני אעשה, וכל הכבוד למי שזכה, ותרשמו לי בתגובות על 5 סרטונים שאתם רוצות שאני אסמן לכם לייק, ואני הולכת לעשות לכם גם עוקב, וכל הכבוד לכם על הזכייה, וזהו. טוב, סליחה שזה לא מראה את כל ההגרלה, אבל עכשיו אני אגיד לכם מי הזוכות. טוב, אז הזוכות הם ליבי וים, וזהו, כל הכבוד על הזכייה. ביי!